Vesselam sualat Shmanim Veshalosh. Hanose Sefer Atzniut. Hamlatza le Sefer Alacha Shel Tzniut Shenaim Lilmod Im Chanichot Veshevet Achadash Kita Tet. אני לא מכיר את הספרים. צריך להיכנס לחנות ולבדוק מה יש. ולראות מה מתאים. ההדגשה פה נעים היא נכונה. כי הלכה זה באחרי אמונה, אחרי רצון, אחרי תשוקה להיות צנועה. והרבה בנות יקרות תופסות את ההדרכות של הצניעות כדבר שמגביל אותם ומצער אותם, חומס את חופשם ואת יופיים. לכן צריך ללמד קודם את הערך בכלל של הצניעות. וזה נמצא בין השאר בנתיב הצניעות למהר"ל. שם הוא מסביר שצניעות זה סניף של הענווה. אדם ענו, הוא לא רואה עניין להדגיש את עצמו החוצה. הוא שמח בעולמו הפנימי ובעבודת השם. והצניעות זה צורה של ענווה. טוב, שלום.